וברגע שהרגליים שלי נחתו שם, הרגשתי שייכות. ידענו לדבר עם המטופלים, ידענו לשמוע את הסיפורים שלהם, ולכל מטופל היה סיפור. באותו אזור שהבחור הזה גר, אין חשמל, אין מים, אין גז, אין דרך באמת לקיים אורח חיים בסיסי לחיים שאנחנו חיים היום. וכדי להכיל את המשפחה שלו, הוא היה בחור באזור שנות ה-30 לחייו, הייתה לו אישה וילדה קטנה. אז הם היו מבשלים בחוץ. באותו לילה טרגי, באמת, אני לא יודע איך אפשר לתאר דבר כזה, נפל עליהם במהלך הבישול ארוחת הערב, נפל עליהם טיל, וכשהבעל חזר להכרה, הוא גילה שאשתו והילדה נהרגו במקום. עכשיו, הבעל היה בפנאומטורקס, שבר בכתף שמאל. זה בן אדם שלא היה מוכן לקבל משכך כאבים אחד במהלך כל המסע, עד באמת הרגע שהוא כבר לא יכל יותר להחזיק את עצמו. אפשר לחיות בלי אוכל, אבל אני לא חושב שאפשר לתאר בעל אוהב שמאבד ברגע אחד, ברגע שהוא מכין ארוחת ערב לאישה ולילדים שלו, את שניהם. הוא פשוט איבד את כל הדברים החשובים שהיו לו, ראו לו את זה בעיניים. הוא איבד את כל הדברים החשובים שהיו לו, שהוא אפילו לא רצה משכך כאבים, כי שום דבר לא באמת ישכך את הכאב שהוא חווה באותו הרגע. זה הכניס המון פרופורציות.